הטכנולוגיה שלנו עברה את הבדיקות הראשונות, ומאחר ומדובר במכשור רפואי, החברה צפויה לצאת לשוק עם מוצר ראשון לבריחת השתן כבר ב-2025. הנהלת החברה מורכבת מאנשים בעלי ניסיון בפיתוח רפואי ועסקי. ביניהם, אלי בן ארוש, שניהל חברה בורסאית והקים מספר חברות סטארט-אפ מוצלחות. כמו כן, חלק מהצוות המוביל של יורוג'ן הצטרף כבר לחברה. שמי פרופסור דוד מרגל. אני אורולוג בכיר והמנהל הרפואי של בית חולים רפאל. שמי פרופסור ליאור נשר, אני רופא מומחה למחלות זיהומיות ומנהל את המכון למחלות זיהומיות במרכז הרפואי סורוקה בבאר שבע. שמי דוקטור שירה חתומי ואני אורולוגית בכירה ויועצת בתחום האורולוגיה ומנהלת הרפואית של המרכז לרפואה יועצת במגדל המאה בתל אביב. שמי יוש דולברג, אני סמנכ"ל ההנדסה של החברה. אני הייתי ממייסדי חברת יורוג'ן, חברה ציבורית בנסדק שנסחרת במאות מיליוני דולרים. שמי דוקטור אשר הולצר, פיזיקאי במקצועי, סטארט-אפיסט סדרתי, ייסדתי והולכתי מספר רב של חברות לציוד רפואי ופארמה. את חלקם הבאתי להנפקה ופיתחתי עשרות פטנטים למוצרים רפואיים שחלקם נמכרו לחברות ענק כמו ג'ונסון & ג'ונסון. אנחנו מאמינים שמדובר כאן בהזדמנות גדולה מאוד למשקיעים ומזמינים אתכם לבוא ולקרוא עוד על החברה ולבחון את ההזדמנות העסקית של ההשקעה בנו. ביחד נביא את החברה להצלחה.